אהלן, מה המצב? קודם כל הגעתם לצ'טבוט שלנו ושמי טוליק ואני אחד הבעלים של כרטיס הדיגיטל ושל אתגר ווינר נולד. אתם הולכים פה לעבור כמה וכמה שאלות, סוג של סינון לקראת האתגר שלנו. תענו ברצינות, אם לא תענו ברצינות, אנחנו גם לא ניקח את זה ברצינות ואף אחד פשוט לא יחזור אליכם. אז תענו ברצינות ואנחנו נדבר עוד מעט. תמשיכו פה ללחוץ. יאללה ביי.